מאז שאני קטנה הפרעת קשב, זה חלק מחיי. לא יכלתי לשבת וללמוד, פשוט במקום לבוא ולשבת איתי ולעזור לי, אז פשוט ויתרו גם עליי ואני ויתרתי בדרך גם על עצמי. חשש מכישלון, חשש מזה שאני לא אצליח, חשש שאולי אני אתחיל, אבל אין מצב שאני מסיים. אנשים עם המון יכולות, אנשים עם המון אפשרויות שבעצם לא מתממשות. המרצים מאוד עוזרים בפן האישי, בפן גם החברתי, שאם קשה לך, מאוד עוזרים. הם שם, הם נמצאים, זה לא שאתה עכשיו בתוך המעגל שלך לא טוב לך, אז אתה מדרדר. לא, מרימים אותך תמיד למעלה. התחלתי להאמין בזה שאני מסוגל ולא משנה הקשב ריכוז או לא קשב ריכוז. לצערנו הרב, סטודנטים עם הפרעות קשב וריכוז לרוב מתקשים להשתלב באקדמיה, וגם אלה שנכנסים לאקדמיה הרבה פעמים ללא הכלים המתאימים עלולים לא לצלוח את זה. התוכנית בעצם נבנתה על בסיס ההבנה שיש המון אנשים פה, כולנו סביבנו, שיש להם הפרעת קשב וריכוז, וזה אנשים סופר אינטליגנטיים, יצירתיים, מוצלחים, עם מעוף, עם רעיונות, עם יכולות מאוד מאוד מרשימות הרבה פעמים, אבל עם הפרעת קשב וריכוז. וההפרעה הזאת, הקושי הזה בתפקודים הניהולים, הרבה פעמים מקשה עליהם לשבת בשיעור, להתארגן עם חומר, ללמוד ולהצליח במבחנים. לכל אדם יש את הצרכים שלו, ואנחנו רוצים להתאים את התוכנית לצרכים של האנשים. אז זה יכול לכלול ליווי אישי, רגשי, מקצועי, שכולל אסטרטגיות למידה, אסטרטגיות להתארגנות ולניהול זמן, גם ליווי אקדמי. עם חונכויות פרטניות כדי לעזור לאנשים שזקוקים אולי למשהו יותר פרטני, כי קשה להם להתרכז בכיתה הגדולה, לעזור להם להירשם לקורסים, להירשם לבחינות, לוודא שהם לא שכחו שום דבר, לוודא שהם פשוט לא נופלים בין הכיסאות. המענה שאני קיבלתי בתוך האקדמיה זה קודם כל הביטחון הפנימי שלי, שאני יכולה לשבת, אני יכולה להקשיב, אני יכולה למצוא את האסטרטגיות למידה שלי, זה אין דבר עומד בפני הרצון. זה משהו שלא היה עבורי, לא יכלתי להסתכל על זה גם לפני. יש פה בעצם קבוצה של אנשים שאנחנו רוצים אותם. אנחנו רוצים אותך כמו שאתה, אנחנו לא רוצים שתשתנה, אבל אנחנו רוצים למצוא את הדרך ביחד.